שלום לכולכם וכולכן. שמי נעמי שוורץ כהן ויינשטיין, אני יזמית סטארט-אפיסטית בגיל השלישי, אמא סבתא וסבתא רבתא. לפני כמה חודשים התראיינתי פה בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. בסוף הראיון חשבתי את מי הייתי רוצה לראיין, וישר חשבתי על בתי בכורתי. זו לא פעם הראשונה שאנחנו מתראיינות כאימא ובת, ואנחנו יודעות, ליאתי, שהסיפור שלך מתחיל בבחירה שלי, גירושין כשהיית בת שנה. מה שלא ידעתי אז, שהכאב הזה יצמיח אישה שמלמדת נשים אחרות לרפא את הכאב והלבדות שלהן, ולהתחבר חזרה לעצמם. אז במקום שאני אציג אותך, אז הנה את, ליאתי, בבקשה, תציגי את עצמך. וואו, אז קודם כל תודה רבה רבה, מאוד מאוד נרגשת להיות כאן, וואו, ממש מוצפת בדמעות, במעמד הזה של אמא ובת, זה מרגש עוד יותר. אז אני ליאת פיליפסון, אמא לשלוש נשמות מופלאות, תום, יאלי ובן, נשואה לדוד כבר 30 שנה, וגם סבתא צעירה לבייבי אטלס. אני מורה בכירה לאיינגר יוגה כבר המון שנים, וליוגה תרפיה. מטפלת מוסמכת בשיטת המטאיזם ועכשיו מנחת קבוצות בשיטה. בעצם אני למעלה מ-20 שנים כבר חוקרת את הקשר בין הגוף, הנפש והתודעה, דרך הפצע שלי שאנחנו נדבר עליו עוד בהמשך, ובאמת קשור לגירושים האלה שהתחילו כמעט את החיים שלי. לפני כשנה הוצאתי את ספר הביקורים שלי שנקרא זכות להאיר, מדריך מעשי למסע הרוחני, ובו בעצם אני משלבת את החלק הראשון של החיים שלי שהיה כולו חומר, ואת המעבר הדרסטי לעולם הרוח בגיל 35 אליו נחשפתי, והספר הוא ממש כמו איזשהו אינטגרציה של שני הצדדים האלה בתוכי, שני הצדדים האלה בעולם כולו של רוח וחומר. אני תלמידה נצחית של החיים ומורה, מורה דרך רוחנית מעשית. פשוט רוצה שכל אישה באשר היא תמצא חזרה את הדרך לעצמה, ללב שלה, לטבע שלה, לנשים אחרות סביבה, בדיוק כפי שאני מצאתי, ואולי בדרך גם אוכל קצת לחסוך את הזמן שזה לוקח ואת הכאבים, כי אני יודעת איך לעשות את זה, ואני פשוט מושיטה יד היום לכל אישה שמרגישה שהגיע הזמן שלה לצאת מההישרדות, לצאת מהקורבנות, לקחת אחריות מלאה על החיים שלה, ולהתחיל באמת לברוא מציאות מיטבית עבורה. אז זה המסע שלי, וזה המסע שאני מציעה ללוות ביחד איתי, ללוות נשים בכל העולם כולו. את רוצה אולי ליאת לספר קצת במשפט אחד לפני שאנחנו מתחילות ברעיון, משהו מהעבר שלך לפני שהתחלת במסע הרוחני שלך? כן, זה סיפור ארוך, ננסה ככה להתחיל אותו בקצרה, אבל בעצם אני חושבת שהגעתי לחיים האלה עם פצע של לבדות או של נטישה. כפי שאת אמרתי, אמא, הבחירה שלך לקום וללכת ולעזוב את אבא הביולוגי שלי כשהייתי בסביב גיל שנה, באמת השפיעה על כל החיים שלי. ולמרות שגדלתי עם אמא מהממת, אוהבת ותומכת, וסבא וסבתא שבאמת יוצאי שואה שגידלו אותי, כאילו אני בבת, באמת הדבר היקר ביותר בחיים שלהם, ונתנו לי אהבה אינסופית, וגם הודות לאבא חדש שנכנס לחיים שלי כשהייתי בת 4, למרות כל אלה, משהו בתוכי חווה כל הזמן את תחושת הנטישה והלבדות הזאת. מה שאני יכולה להגיד זה שמהפצע הזה, כן התפתח בתוכי, כמובן בתת מודע שלי, איזשהו מנגנון די מופלא, שאני קוראת לו טובה בהכל. אנחנו תכף נגיע אליו קצת יותר לעומק, אבל לכל מנגנון הישרדות כזה, שאנחנו בעצם מפתחים בגיל מאוד מאוד צעיר, בלא מודע שלנו, יש מחירים ויש גם רווחים. אז תכף אולי נעמיק לתוך הדבר הזה, ונצלול עוד לתוך הסיפור שלי.
אוקיי, ליאת. אז סיימנו את ההקדמה, אז נתחיל בשאלות. ליאתי, אם החיים שלך היו סרט, איזה שם היית נותנת לו? וואו. אה, הו, שאלה מאתגרת. אני אימא זה בטח, מאתגרת. אימא מאתגרת בהחלט. זה בטח היה משהו סביב השילוב הזה של רוח וחומר, של עליונים ותחתונים. האמת שמה שעולה לי זה צמד המילים החיים עצמם. באנגלית אפשר להגיד life itself. מעניין. זה כאילו נותן בתוך צמד המילים האלה, יש בעצם כמעט הכל. והייתי רוצה לשאול אותך שאלה נוספת. מה בעצם הפצע שעיצב אותך ומה הוא לימד אותך? אז כן, כמו שהזכרתי ופתחתי, התחושה הזאת של אבא, שבעצם לא סיפרתי שבעצם הקשר עם האבא הביולוגי שלי נותק, יצרתי איתו קשר מחודש כשהייתי בת 40, ולכן הנטישה, תחושת הנטישה הזאת הייתה מאוד מאוד עמוקה וטבועה בתוכי, ואני חושבת שזה היה קצת כמו איזה זאב שוחר לטרף כזה, שיושב בשקט בשקט בתוכי, כי מבחוץ הכל היה נפלא, בסך הכל היו לי חיים מדהימים, אמא שאוהבת, אבא חדש, סבא וסבתא, גדלתי, באמת חיים טובים למראית עין, אבל משהו בתוכי כל הזמן היה באיזשהו חסר, וכמו שציינתי, הפצע הזה של הלבדות, בעצם יצר בתוכי את האלמנט הזה שאני קוראת לו טובה בהכל. אז הייתי הילדה הכי טובה, וטובה בלימודים, וטובה בריקודים, ובאמת בכל דבר שנגעתי בו המשכתי לצבא מאוד מאוד משמעותי, ואז תואר ראשון בהצטיינות בכלכלה, ותואר שני במנהל עסקים, גם הוא בהצטיינות, ובעל ומשפחה, והכל הכל by the book נראה מושלם ומקסים, וקריירה ומטרות, אבל בעצם עד גיל 35 חייתי ממש רק בחומר, רק בראש, רק מה שצריך, והייתי ממש מנותקת מעצמי. אני אז, חושבת כן. אז אולי אני אלך באמת, זה מוביל אותי לשאלה הבאה שאני רוצה לשאול אותך, מה היה הרגע המכונן ששינה את מסלול חייך? אם אני מסתכלת, אני חושבת שיש כל מיני רגעים כאלה באמת, שאתה מסתכל אחורה על החיים שלך והם ממש יוצרים איזה נתיב אחר, אבל אחד מאוד משמעותי היה כשעבדתי בהייטק, עבדתי כמו משוגעת, וורקוהוליקית מושבעת, 70 שעות בשבוע, כשכבר הייתי אימא לשני ילדים, וממש הרגשתי כאילו מישהו נכנס עם סכין ממש לתוך הלב שלי ומסובב שם, ממש כאילו אין לי שום שליטה על החיים שלי, ופשוט השחיקה הזאת גרמה לי לעזוב הכל ביום אחד. אני זוכרת שמסביב כולם היו בשוק, איך את עוזבת מקום כזה ועבודה כזאת וקריירה וקידום, כי באמת זה היה תפקיד מדהים. נכון, זה גם היה רגע לפני קידום יותר גבוה, ומשמעותי, זאת מאוד כן, כן. משמעותי. ממש כמו כלוב הכסף או כלוב הזהב שמדברים עליו. ויחד עם זאת יצאתי מהדבר הזה והגעתי, וזאת נקודת המפנה המשמעותית, אל היוגה. היוגה מבחינתי, הגעתי לשיעור יוגה ראשון, ופשוט נשבתי בקסמי אני אקרא לזה, תורה זה לא מילה שאני אוהבת, הידע הזה אולי. אני ממש זוכרת את עצמי באחד השיעורים הראשונים, שוכבת בשווסנה, שווסנה זו ההרפאיה הסופית בשיעור היוגה, עם דמעות, פשוט דמעות שזולגות לי מהעיניים, לא כי הייתי עצובה, אלא כי אני חושבת בפעם הראשונה, הרגשתי שאני עם עצמי, שאני פוגשת את עצמי. וזה היה באמת משהו מכונן, שפתח מבחינתי את הדרך, ועשה את השיפט בין 35 שנים הראשונות של החומר, לבין השלב הבא של החיים שלי, שזה בעצם היה הכניסה לעולמות הרוח, נקרא להם, דרך היוגה, דרך עולמות היוגה. אני רוצה שספרי לנו עוד, תיכנסי עוד קצת יותר לעומק, מה הוביל אותך מהחיפוש החיצוני למסע הפנימי.
הגירושין, הבור השחור, השאלות המהותיות שהתחלת לשאול את עצמך, למה אני כאן? תספרי לנו קצת יותר בהרחבה על זה. אז באמת היוגה הייתה פתח שער שהתחיל את החקירה הזאת לתוך העולמות שמעבר, קודם כל, נתחיל בזה. ואז כמה שנים אחרי, את הגעת עם בשורה נוספת, עם, אני קוראת לזה, פטיש ההשכמה של היקום, ובעצם אני זוכרת שגרנו בניו יורק, אני ממש זוכרת את היום הזה, שהייתי במטבח ערב יום העצמאות, ואני מקבלת את הטלפון ממך, ובו הבשורה שאת ואבא, אבא השני, מתגרשים אחרי 30 שנות נישואים, ושם באמת בעצם חוויית הנטישה שחוויתי כתינוקת או כילדה, צפה ועולה בעוצמות ממש מטורפות. לתקופה הזאת אני קוראת הבור השחור בחיי, כי באמת נפלתי לאיזשהו מקום, שבו לשום דבר כבר לא הייתה משמעות, בטח לא לזוגיות ולאמון ולמערכות יחסים, והכלים שהיו לי אז, למרות שהיה לי את היוגה כבר, היה טיפול פסיכולוגי, וככה התחלתי באמת. אבל די מהר הבנתי שאני לא מקבלת את התשובות לשאלות שבאמת העסיקו אותי. מה זה החיים האלה? האם זה כל מה שבאנו לעשות פה? לחיות, לגדול, ללמוד, לעשות תואר, קריירה ומשפחה וזהו, זה כל הדבר. אז כן, החיפוש הפנימי העמוק הזה שהתחיל בחוץ, בתשובות בחוץ ולא קיבל מענה, מצא את התפנית שלו אל בעצם מסע עמוק עמוק פנימה, לחיבור דרך, התחלתי פשוט לחפש תשובות דרך כל עולם או כל ידע או כל תורה שיכולתי למצוא. למדתי בודהיזם טיבטי והינדואיזם וקבלה ורייקי וטטה הילינג, ולאט לאט יותר ויותר התחברתי בחזרה בעצם לעצמי. הגעתי לתקשור שפתח בפניי באמת עולמות מדהימים. עשיתי שיפט טוטלי מהחומר אל הרוח, פתחתי סטודיו למודעות וליוגה באבן יהודה, שהיה ממש בית למאות אנשים ונשים במהלך 7 שנים שגרנו בארץ. ואני חושבת ששוב, אם יש משהו אחד משמעותי מכל המסע הזה שלי, זה בעצם היכולת לחזור ולהתחבר בחזרה לעצמך, לעצמי, לעצמך. כל אחד ואחד מאיתנו. ולכל אחד יש אולי את המסע ואת הדרך שלו. אצלי זה התחיל דרך הגוף, דרך היוגה, החיבור בחזרה לגוף, ואחר כך החיבור לטבע שמסביב, ולנשים אחרות, שלא היה לי חיבור כזה בעבר, ועד כמובן לחיבור שלי עם עצמי ולבריאה כולה, ליקום כולו. אז זה היה ככה ממש המסע, בכמה דקות אם אפשר לתמצת כמעט חיים שלמים. את יכולה אולי לתאר לנו את הרגע של פעם ראשונה שהתחברת בתקשור? אני זוכרת שהיינו יחד בקורס, או בטטה הילינג. את יכולה לתאר מה באמת היה שם בתוכך? מה הרגשת? מה חווית? קודם כל אני אגיד אולי בכמה מילים קצת לגבי המילה הזאת, כי אני חושבת שהיא אולי מרתיעה כל מיני אנשים, ושואלים אותי מה את מתקשרת, עם מי את מתקשרת, אז לא, אין לי איזה שם או איזה ישות, או אני חושבת שזה בעצם איזושהי מדיטציה, אוקיי? דרך מסוימת של מדיטציה, שבה אני מתחברת קודם כל פנימה לעצמי, משקיטה את המיינד הזה שגועש ורועש סביבי, ומבקשת את המסר הגבוה והנעלה עבורי כעת. שוב, זו טכניקה שאפשר ללמוד, אני חושבת שזה לא שניחנתי פה באיזו יכולת מופלאה שהיא רק של מתי מעט, לכולנו יש את היכולת הזאת להתחבר, ואחד יקרא לזה אינטואיציה, ושני יקרא לזה השראה או זרימה, ואני קוראת לזה תקשור, ואז בעצם אני עוצמת עיניים ומתחילה ממש לכתוב את מסרים, את המידעים שיורדים. ככה זה התחיל לפני 15 שנים, שישבתי בחוף הים, עם איזשהו עצב מאוד מאוד גדול שעבר דרכי, כשהחלטתי ליצור קשר עם אבי הביולוגי, וממש כמו באיזה תחינה לבריאה, לאלוהים, ליקום, לא משנה איך נקרא לזה, ביקשתי להבין מה אני אמורה לעשות,
מה כל מה שעברתי בעצם מבקש ממני, מה מבקש להיוולד מתוכי, ופשוט המילים התחילו לצאת, והמסרים האלה בהתחלה היו מאוד מאוד אישיים עבורי, הייתי כותבת אותם, והם היו נשארים במגירה. וככל שהזמן עבר, וככל שהמשכתי ללמד, התחלתי להרגיש שהמסרים האלה הם לא רק עבורי, ותוך כדי היישום של כל החומרים הרוחניים האלה, וההבאה שלהם לחיים האישיים שלי, ואיך הם שינו את החיים שלי, ושל האהובים שלי, ושל התלמידים שלי, בעצם הייתה פה איזושהי הבנה שהידע הזה הוא לא רק עבורי, הוא פשוט צריך להיות משותף עם העולם, וזה ממש הבסיס בעצם לספר. הספר הוא מספר את המסע האישי שלי, שמו הזכות להאיר, מדריך מעשי למסע הרוחני. איך קוראים לו ויש בו, באנגלית? באנגלית, שבעצם את השם קיבלתי באנגלית קודם כל, entitled to be enlightened. זאת אומרת, השם הגיע בתקשור לפני המון המון שנים, עוד לפני שידעתי שבכלל יהיה ספר, והוא כמובן יצא לאור גם בעברית וגם באנגלית, והוא באמת באמת לא רק לאנשים רוחניים. לא משנה שכולנו רוחניים, אבל אולי אנחנו לא יודעים את זה. אלא הוא מדריך עם כלים איך פשוט להכניס את הרוחניות לחיי היומיום שלנו, לכולנו. ומה שאני חושבת שזה מעניין, שבעצם כשלמדת כלכלה, את גם למדת פילוסופיה יהודית. ואז כשאני חושבת על זה כרגע, פתאום זה צץ לי, איך אולי זה היה בפנים, אבל לא נתת לזה לצאת החוצה. ואני רוצה לשאול אותך בעצם עכשיו, איך כל המסע הזה שהתחל דרך היוגה, הביא אותך לקבלה, למטאיזם, לפרדי מרגלית, ותספרי לנו על זה קצת עכשיו. אז אני חושבת ששוב עוד נקודת מפנה הייתה אולי בקורונה. אני אתחיל משם קצת אחורה יותר, לפני בערך 6 שנים, שכבר לימדתי והשפעתי על נשים, והנחיתי עשרות רטריטים בארץ ובעולם, ולימדתי יוגה, ועדיין העצירה הזאת של כל העולם, ואנחנו בתוכו, גרמה לי לרגע לפחד, כמו שכולנו היינו, ובאיזשהו שלב לקחתי החלטה שאני בעצם, ממש כל בני הבית חזרו הביתה, אוקיי? מבית ריק עם ילד אחד פתאום נהיינו 7 נפשות ו4 כלבים, וכולם היו ככה ממש בטירוף של המצב, ואני ממש לקחתי החלטה שאני עוברת למרפסת, מרפסת מהממת שצופה אל היער, ומתחילה לצלילת עומק פנימה לתוכי, פשוט כדי למצוא את השפיות שלי. אז קודם כל זה היה רגע מאוד מאוד משמעותי. למדתי עם 3 מורים שונים במקביל. הלימוד הזה היה לימוד עומק של מדיטציות ותהליכים עמוקים, שלא רק החזיר לי את הנוכחות שלי ואת החיבור שלי לעצמי, כמו שכבר היה לי, אבל כמעט איבדתי, אלא זה ממש השפיע על כל בני הבית, ואפילו על היציאה שלנו. בעצם מהקורונה יצאנו לשנה מאוד מאוד שופעת, אפילו גם ברמה הכלכלית. ומשם, האמת שאם זה שוב קשור אלייך, בעצם יצאנו לחגוג, את ואני, ממש בסוף הקורונה, את יום הולדת ה-70 שלך, בסוף שבוע, בסדונה באריזונה, עם המתקשר קריון. זה היה אירוע מדהים, עד הרגע האחרון לא ידעו אם יוכלו לקיים אותו, בגלל הקורונה, זה היה מאוד אינטימי, נכון? היינו בחדר יחסית עם מעט אנשים, זה היה מדהים ומרתק, ואת הבאת לי לארץ. דרך אגב, זה היה גם עבור קריון, זה היה פעם ראשונה שהוא עשה אירוע, שהוא לא אירוע המוני. נכון, שוב, בגלל האילוצים של הקורונה. בדיוק. ואת הבאת לי, אני שמעתי את שמה של פריידי מרגלית, שהיא המורה שלי, ואת הבאת לי את הספר של הגן עדן זקן מהארץ, ממש לאותו סוף שבוע בסדונה. אני זוכרת שגמרתי את הספר, ממש גמרתי אותו ביום, ופשוט הבנתי שאני חייבת להכיר את האישה הזאת, ללמוד איתה, ללמוד ממנה, וזאת הייתה באמת הקפיצה הבאה שלי. לפני 5 שנים התחלתי ללמוד עם פריידי מרגלית במרחב מודעות, שהיא מייסדת שיטת המטאיזם, ושוב, למרות שכבר לימדתי יצירת מציאות, והיו לי חיים באמת באמת כבר נפלאים, משהו אחד שם מאוד משמעותי שלמדתי, והוא שאנחנו, אני, לא יוצרת רק את הדברים היפים בחיים שלי, אני קוראת לזה, אני יוצרת גם את היפה וגם את המכוער.
אבל זה נשמע אולי קצת קשוח, לקחת אחריות מלאה על כל מה שקורה בחיים שלי, כי אני עצרתי את זה. אבל האור בקצה המנהרה פה הוא שאם אני עצרתי את זה, רק אני יכולה לשנות. וזה מבחינתי החידוש שקיבלתי לפני 5 שנים, ומה שאני מביאה היום, ומה שאני מנסה ממש להביא לכמה שיותר אנשים סביבי, את ההבנה הזאת. אנחנו יצורים בוראים, בוראי מציאות, כולנו ניחנו ביכולת המדהימה הזאת. ואם נסכים לקחת אחריות ממש מלאה על החיים שלנו, זה לא פשוט, אז אנחנו נוכל בכלים מסוימים, כלים מאוד מאוד פרקטיים, רוחניים ומעשיים, להיכנס לתוך התת מודע שלנו ולהתחיל לשנות שם לאט לאט, צעד צעד, שינויים קטנים, והשינוי הפנימי הזה פשוט מתחיל ליצור מציאות שונה וחדשה בחיים שלנו, מהריפוי של הגוף שלנו, ועד ליחסים עם הילדים שלנו, ולמציאת זוגיות אם אין לנו זוגיות, ולזוגיות מהממת ומעוררת השראה עם בני הזוג שלנו, ועם ההורים שלנו, והצלחה והגשמה ושפע כלכלי, וכל הדברים האלה הם פשוט כניסה פנימה, חיווטים חדשים בתוך התודעה שלנו, והמציאות משתנה ומתעדכנת. זה באמת מבחינתי. אני גם החידוש. חושבת על הרגע הזה שבעצם את הבנת שפרדי מרגלית התחילה את הדרך שלה כאשת נדל"ן, וזה גם מה שאת עושה בחומר, בצד נכון. השני של החיים שלך. ואני חושבת שכשאת שמעת את זה, והבנת את זה, שזה לא רק רוח, אפשר להיות גם ברוח וגם בחומר, אני חושבת שהחיבור הזה יותר קשר אותך אפילו לפרדי. אני יודעת שגם אצלי זה היה ככה. לגמרי, האמת שבאמת לא הזכרתי את כל הצד הזה, אבל היום, ב10 השנים האחרונות, אני עושה באמת את השילוב, זאת אומרת, נחתה עליי ההבנה שזה לא צריך לבחור, זה לא או זה או זה, אני לא צריכה להיות אדם חומרי או אדם רוחני, אלא גם בעסקת נדל"ן שאני עושה, אני מתעסקת בנדל"ן וביזמות נדל"ן ומנהלת בתי השקעה, ואני יודעת לפעמים שאני מקבלת טלפון מסוכן נדל"ן, כן, לכאורה, דבר הכי בחומר, ותוך כדי השיחה, אני באיזשהו חיבור ובשקט, אם אני נמצאת במצב הזה, אני יכולה לדעת שהעסקה הזאת תיסגר עם אותו בן אדם. זה עד כדי כך, זאת אומרת, החיבור הרוחני, כשאני מסכימה להיות נוכחת וקשובה לו, הוא מלווה אותי אפילו בדברים הכי קטנים והכי חומריים, כביכול, אוקיי? אז באמת, ההבנה וההטמעה והעיגון של רוח וחומר אחד הם, בעצם שני הצדדים של אותו מטבע, זה אולי הדבר הכי גדול והכי משמעותי שאני מביאה היום, אוקיי? אני שנים דרכתי רק בחומר, עשיתי את זה מעולה, ושנים התעסקתי רק ברוח, וגם את זה עשיתי מעולה. ועכשיו החידוש והקריאה היא באמת הייחוד הזה. וזה לא משנה במה אתה עוסק, או במה את עוסקת, או מה ההגשמה שלך. בכל דבר שאנחנו עושים, יש גם וגם. ולחבר בין שניהם, ולחבר את זה לעצמנו, ולחבר את הגוף, הנפש והתודעה עם הרוח והחומר, זה בהחלט הקריאה שלי, המסע שלי, המתנה שלי היום. אני חושבת שהאדוות האלה, כשאנחנו מחברות את הרוח והחומר, אני חושבת שזה גם מושך אלינו יותר אנשים, כאנשים שהם פחות רוחניים אומרים, אם היא מתעסקת בעיסוקים של נדל"ן, והייתה גם התעסקה ככלכלנית, בהייטק, אז אולי זה גם יכול לבוא בתוכי, אולי אני יכולה למצוא את המקום הלא פתור בתוכי, כי אני חושבת שבכל אחת מאיתנו יש איזה רגעים כאלה שאנחנו מרגישים משהו לא סגור אצלנו. לא סגור, לא עובד, לא זורם, כן, שדורש ריפוי, שעדיין יוצר כאב או תסכול או סבל, וזה בעצם איזושהי התנגדות לחיבור, או שכחה אפילו אני אומר משהו עוד יותר רוחני כביכול, שכחה מי אנחנו באמת, אנחנו לא
רק יצורים שבאנו לפה, כמו שאמרתי, לחיות, לגדול, ללמוד, לעבוד ולמות. לא, אנחנו ישויות רוחניות שבאות, בחרו להתגלגל פה בכדור הארץ כדי לעבור חוויות בתוך הגוף האנושי הזה, וזה מאוד מאוד משמעותי להבין את זה. בדיוק היום אני אגיד משהו ככה שמחזק את זה. אני באמצע אתגר שאני קוראת לו עין טובה, להרבות טוב בעולם, אתגר של 10 ימים של הודיה, שביום אחד פשוט קיבלתי איזה מסר שזה הדבר לצאת איתו, והצטרפו 80 אנשים, שזה מטורף. והיום קיבלתי ממש מסר אישי מבחורה שמגדירה את עצמה הכי לא רוחנית, שוב זה תמיד מצחיק אותי כי כולנו רוחניים, והמסר היה שהיא פשוט איבדה חברה מאוד טובה שלה שנפטרה, וממש נפלה לדיכאון, וברגעי ייאוש כביכול הצטרפה לאתגר הזה, ופשוט מצאה את עצמה מחדש, רק מלהתעסק 5 דקות ביום, בלפתוח עין טובה, ולהתמקד בטוב שיש לנו בחיים. אז זה באמת חיזק אותי ומדגיש את העניין הזה שאנחנו שמים לעצמנו כל מיני טייטלים, אני לא רוחני, רוחניות זה לא אני, זה לא מדבר אליי, כולנו רוחניים, בין אם אנחנו רוצים או בין אם לא. וככל שנאמץ את זה ונתחבר על זה ונסכים לזה, זה ממש להסכים, כן. זה פשוט יגדיל את הטוב ואת הזרימה ואת האושר בחיים שלנו. אני כל כך מסכימה איתך עם המקום הזה של להסכים, כי הרגע ההסכמה הוא רגע השינוי. ונשאר לנו עוד 3 דקות לסיום, אז הייתי רוצה לשאול אותך בעצם, מה המתנה שאת רוצה לתת לנשים שמגיעות אלייך עכשיו לתהליכי ריפוי? אני חושבת שדיברנו על זה בעצם ממש לאורך כל המפגש. אני חושבת שהדבר הכי משמעותי שאני גיליתי זה שכל החיפוש, כל מה שאני רוצה בחיים שלי זה רוצה, צריכה ומעריכה זה חופש. וכשאני אומרת חופש, בעברית חופש זה מתקשר לנו עם חופשה, עם vacation, אבל באנגלית זה מילים נפרדות לגמרי, ואני מדברת על freedom, על החופש הזה, אוקיי? והחופש מבחינתי הוא כל כך רחב, הוא החופש שלי לבחור. וזה מה שאני רוצה לתת. אני חושבת שמה שאני מייצרת היום, זה מרחבים, בעיקר לנשים, אבל גם לגברים, להיזכר ולהרחיב את יכולת הבחירה שלהם, שלנו, של כל אחד ואחת מאיתנו. כי זה מה שאני קיבלתי. חשבתי שזה שנולדתי לאמא ואבא מסוימים, וזה שהאבא שלי עזב אותי, בעצם התווה לי את החיים לנתיב מסוים, והגביל אותי ויצר לי את הפצעים המסוימים, ולא, הבנתי שראשית, זאת הייתה בחירה נשפטית שלי לפני שהגעתי, אבל זה אנחנו יכולים לעשות שיח שלם נפרד. נכון. אבל מעבר לזה, יש לי בכל רגע את היכולת לבחור. גם אם זה נראה לפעמים שלא, כי המציאות סוגרת עלינו, כמו עכשיו בחודש האחרון בארץ עם המלחמה הזאת, עדיין יש לכל אחד ואחת מאיתנו את היכולת לבחור. לבחור איך להגיב, לבחור אם להסתכל מהעיניים הטובות שלנו או מהעיניים השליליות. לבחור כמה אהבה לתת, לבחור מה לעשות ומה לומר, וזה הדבר. הדבר הוא בעצם חופש הבחירה, שאני רוצה פשוט להזכיר לכולנו, שזה המתנה שלנו, וזה אפשרי וזמין לכולנו. בהחלט. אז חופש הבחירה והרחבת המרחב לבחור בעצמי, בדברים שחשובים לי, ומכאן זה פשוט משפיע באדוות לכל מי שסובב אותך. בהחלט, וזה משפיע באדוות פה לכולנו. תודה לך, ליאתי, היה לי העונג, אני עם עיניים דומעות. עכשיו באמת, תורך. אין לי מילים. ותודה מכל ליבי, ושתמשיכי ככה באמת לשלוח אדוות לכל העולם, ולכל מי שמסביבך, וחיבוק. ותודה לך, אני בחרתי אותך כאימא, עם כל הקשיים והאתגרים ששתינו עברנו. זה המסע המשותף שלנו, אז הודיה גדולה. תודה.